מזה שנתיים, החל מ-2012, פעלנו כדי להרכיב תוכנית פעולה על מנת לאמץ את החלטה 1325 ולהביא אותה בעצם לישראל במלוא היקפה. להביא את המבט המגדרי, להביא את הניסיון של נשים, להביא את התובנות של נשים אל מרכז הזירה והדיבור הציבורי. תקרת הזכוכית עדיין לא נופצה. ועדת חוץ וביטחון יש 16 חברים מתוכם אישה אחת, חוק חוקה ומשפט 13 חברים מתוכם, 4 נשים, ובמשרד ראש הממשלה יש 7 מנכ"לים. ככל שאנחנו עוסקים במוקדי קבלת החלטות בנושאים ביטחוניים, מסתבר שלא משנה באיזה שיעור אתם מוכנות ומוכנים להסתפק, אנחנו לא שם. יש לנו קול אחר, כי זה קול שלא מדבר רק דרך הלוע של הרובה, או של התותח, או של הטנק, או ממיטת טייס. היכולת של נשים לגשר, לפשר, להיות כאלה שמוליכות קו פחות לוחמני, הוא הרבה יותר גדול. ואנחנו יודעים שבמצעים ומתנים זה נכס מאוד מאוד פשוט. אנחנו עכשיו יוצאות לדרך, זה הקמפיין. עידו את הסיכה באירועים, בגאווה, בעבודה, ברעיונות בתקשורת. עזרו לנו לרתום תומכים ותומכות. אנחנו לא יכולות להגיע לסוף 2014 בלי החלטת ממשלה והתחלה של לימוד תוכנית, נקודה. תודה רבה.